כאמור, מוביל את הקבוצה הזאת לעונה ההיסטורית שלה בליגת העל. הנה השחקנים עולים אל קר הדשא, כאן בבלומפילד, יציאים 10 ו-11 סגורים, זכר לעונשים מהעונה שעברה שמכבי תל אביב סוחבת. והנה, ולאדן איביץ', שעזב את מכבי תל אביב לטובת הפרמייר ליג, חוזר כעבור שנתיים כדי להחזיר את מכבי תל אביב לפסגת הכדורגל הישראלי. והנה ערן זהבי במדים אזרחיים, עולה גם הוא עם החברים שלו, הוא לא לבוש הערב בבתי משחק, לא חש בטוב ולא יהיה היום בסגל של מכבי תל אביב, אבל תכף נעבור על ההרכב שלה, יש לה כל כך הרבה שחקנים טובים, גם על המגרש וגם על הספסל הערב. כן, הספסל של מכבי תל אביב לא פחות מעניין מההרכב, וזה מה שקורה בקבוצה הזאת, שעוד בונה את הסגל ורוצה להביא עוד בלם זר ודסה ועוד שחקנים, ורוצה גם שני מפעלים אירופיים השבוע. זהבי, מכבי תל אביב מקווה, יהיה קשיר לפחות ליום חמישי. סיפור מאוד מעניין, אני לא זוכר את זהבי יוצא שעה-שעתיים לפני המשחק מהסגל. הנה המערך הראשון של ולאדן איביץ' בעונת הקאמבק שלו. 5-3-2 עם גלוך שישחק מאחורי פריצה ויובנוביץ', שלישיית בלמים שמשחקים פעם ראשונה השנה ביחד, סבורית, נחמיאס ופיבן, קנדיל ודוד זאדה היו על באגפים, כשגלאזר יחפה על הקישור. רוטציה לקראת ניס. אכן כן, קניקובסקי, קובס, גויגון, ג'רלדש, דור פרץ, ייני, כולם על הספסל. יגאל פריד הוא השופט הראשי שנבחר לנהל את המשחק המרכזי הראשון של העונה. הקפטן של מכבי תל אביב, ייני, חוטבה, הקפטן של ריינה, ואלה הם שופטי המסך בראשות עידן לייבה. זה מדהים שנאיל חוטבה, הקפטן של בני ריינה, שיחק לפני 10 שנים. בהפועל תל אביב בדרבי מול מכבי. הנה ה-11 של נריינה. הביאו את ינקו להיות עוגן בשער, 3 בלמים, שפנדל אופר, ברדע וסמבה, כשאצלם בואטנג, אח של דרק, ריצ'ארד, נורטי וברסקי בקישור, כשיובנוביץ' ואבן, שני המהירים בהתקפה. לאורך ה-90 דקות אתם מוזמנים להיכנס לפייסבוק מסנג'ר שלנו, לבחור שחקן מצטיין. הוואטסאפ של פיצה, זה חבר. פיצה עד במבצע בלעדי למזמינים מהוואטסאפ. 25% הנחה להזמנה הראשונה. יס פלנט, להרגיש יותר בקולנוע. עכשיו במנטה ג'ו, מבצעים טעימים שיסגרו לכם את הפינה. אפליקציית דלק, משלמים פחות, צוברים יותר. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. תשאפו גבוה, מהדורת דירות הפרימיום בפרויקט מומנט בת ים. אז רואים, קיה ספורטאז' החדש, מעוצב, בטיחותי ומתקדם הרבה יותר. ליגת 1-0, יש גם ספונסר חדש לליגה שלנו, בהצלחה לכולם, יצאנו לדרך, מכבי תל אביב מול בני ריינה. הקו האחורי היום של מכבי תל אביב, רביעייה שאני לא יודע אם אי פעם שיחקה ביחד, אבל היום זה קורה, חמישייה. מי שנכנס נהדר ביום חמישי וגם כבש את השער היחיד נגד ניס, סטיפה פריצה שהיום מקבל את חולצת ההרכב הראשון. הנה אחמד עבד. ראינו את ריינה בחטיפת כדור, מיד מוציאה את זה לכיוון יובנוביץ' ועבד. שיעשו מעברים מהירים וינסו לתפוס את הגנת מכבי תל אביב גבוהה ופחות מוכנה. סבורית, גם בעונה הזו משחק או כאחד משלושת הבלמים או מגן בצד שמאל, אבל יש לי רושם שימשיכו גם העונה יותר להשתמש בכישוריו כבלם. הנה כדור ארוך שלו לעבר קנדיל, קנדיל לריקן שמנסה להציל לו, אבל זה לא צולח.
האווירי כאן הוותיק, מתחיל עוד עונה בצהוב כחול. השנה תהיה לו תחרות יותר מתמיד ללקט דקות, עוד מהדור פרץ גם ייכנס לעניינים. בויגון רוצה דקות. ביטון, כן? מה שעבר, ריקן פתח בהרכב בחמישה משחקים בלבד, מתוך ה-22 שבהם הוא שותף. עונה פותח, ארבע משחק הראשון בהרכב. נחמיאס, סבורית, מריץ את הילד, אוסקר גלוך. אולי הדבר הטוב ביותר שאוהדי מכבי תל אביב זוכרים לקרסטייץ' מהעונה שעברה, שהוא בעצם אימר על גלוך ונתן לו לשחק בפלייאוף העליון. והוא לא הצטער על כך, אולי הוא הצטער על כך שהוא לא עשה את זה קודם, כי גלוך באמת היה נהדר, היה נקודת האור היחידה של מכבי תל אביב בפלייאוף. וראינו גם את ההתקדמות שלו בקיץ עם הנבחרת הנוער הנהדרת שסיימה כסגנית אלופת אירופה, שהוא היה אחד מהכוכבים שלה. מי יודע? אולי בקרוב גם ביעד חדש, עבר לים. בינתיים, יובנוביץ' ינסה להגיע לכדור הקשה הזה, יוצא החוצה. אנחנו רואים שכשהבלמים של מכבי תל אביב מניעים כדור, גם ריקן וגם גלוך מנסים להיכנס לעומק, גם דוד זאדה וגם קנדיל באגבים הולכים לעומק, וזה מאוד מאוד חשוב. גם איביץ' מסמן את זה, שיעשו תנועה לעומק מהצד השני כדי לשבור קו הגנה כל כך צפוף של 10 אנשים שבאים. בעונה שעברה עם מכבי פתח תקווה, שזה גם יכול לקרות, אבל הוא שוער מנוסה כבר בליגה שלנו, הוא הוכיח את עצמו הרבה שנים. הנה יובנוביץ' יכול לעשות שער מוקדם, ינקו מצליח לבלום אותו, הכדור הזה יוצא לקר. טעות גדולה של סמביניה בסגירה, אבל אחר כך הוא חיפה על זה במהירות וכוח והוציא את יובנוביץ' משיווי משקל. תנועה גדולה של יובנוביץ', סמביניה לא שומר אותו נכון בכלל בינו לבין השאר, אבל הוא מצליח לסגור ולתת כתף. יובנוביץ' היה צריך לעשות את זה שנייה יותר מהר, פה, עם השפיץ אפילו, ליבות לשאר. סמביניה פורטוגלי בן 29 שמגיע אלינו לליגת העל אחרי 3 שנים בליגה הקפריסאית. קרן ראשונה במשחק לזכותה של מכבי תל אביב, אוסקר גלוך יטביע. והנה 1-0! חמש דקות על השעון, והקהל הצהוב כחול חוגג בפעם הראשונה העונה. ג'ורג'ה יובנוביץ' עם הספתח של הצהובים. קל מדי זה היה. תרגיל מושלם, שמירה נאיבית. רואים שסבורית עומד בקרוב ומחכה להחליק את הכדור. ההגנה לא לוקחת אותו, אף אחד לא לוקח אותו. מחליק הכדור ליובנוביץ' שכובש נהדר. רואים שגלוך מכוון לקרוב. לכיוונו של סבורית, אבל תראה כמה הוא לבד, סבורית, בתוך החמש של ריינה. אין יותר נאיבי מזה, ומכבי תל אביב מענישה שמובא מול היריבה נאיבי. שתי נגיחות ברחבה, זה מתכון לשער, משחר ההיסטוריה. כך קורה גם עכשיו, ג'ורג'ה יובנוביץ' הוא מכונת שערים, בלתי נלאה. וריינה מוציאה כדור ראשון מהרשת, כבר אחרי 5 דקות של כדורגל. יובנוביץ'. 9 שערים היו ליובנוביץ', הצטרף למכבי תל אביב בינואר שעבר, ינואר האחרון. 9 שערים ב-16 משחקים, זה מאזן נהדר. והנה הוא פותח את הספירה שלו כבר במחזור הראשון של העונה, ומי יודע, הוא בטח מבחינתו ננסה להפקיע עוד ועוד הערב. ריינה רצתה לבוא ולתסכל את מכבי תל אביב ולגרום למכבי תל אביב לשחק נגד השעון, אבל הפתיחה כל כך נאיבית שלה. מכבי תל אביב הגיעה קרוב לשער בחמש דקות, פעמיים שלוש, והנישה. עכשיו מכבי תל אביב אמורה לשחק הרבה יותר רגועה ונינוחה ובטוחה בכדורגל שלה. נראה האם ריינה תצליח להגיב לזה בכלל.
פשוט יוצא קדימה. עושה חזק מדי לגלוך. זהבי על הספסל, כמו שאמרנו, למי שפספס, היה אמור להיות על הספסל עם מדי משחק. עובר טוב לקופת חולים עכשיו. לא רק הוא יושב שם במדים אזרחיים, ראינו את ההולנדי, ראינו את... את מתן חוזז ועוד ועוד שחקנים. מקבלים את המנוחה לקראת יום חמישי. עכשיו נחמיאס עושה טעות שיכולה לעלות ביוקר, ריינה יכולה להשפוט! אבל ממש ברגע האחרון, הרחקה שם של קנדיל שמנע מבואטנג את האחת אחת. טעות גדולה של נחמיאס. גדולה, אבל הגישה לכדור לא נכונה, הוא הלך עם הרגל הלא נכונה. אוי, זאת גם טעות, האם היה שם נבדל? פריצה מקפיץ, הדגל עולה, היה פה נבדל די ברור. לדעתנו יש פה נבדל של מטר שניים. כן. הגול הזה גם נובע מטעות. שחקן של ריינה בועט את הכדור על ריקן, ופריצה היה בנבדל של שני מטר. אין ספק בעניין. שים לב, נחמיאס במקום עם רגל שמאל הולך עם רגל ימין, הפוך, ולא מצליח להשתלט על הכדור, אבל לא הייתה מספיק הצטרפות ליובנוביץ'. הלך יפה יובנוביץ'. ברגעים האלה להאמין יותר, שחקנים צריכים לעשות את ה-30 מטר ספרינט, כי אלה הזדמנויות שיהיו לה. בואטנג שולח את הכדור הזה לקו. יש שם עבירה של עבד על שחר פיקה. דקות של כדורגל קצבי כאן בבלומפילד עם שער מהיר מאוד שיובנוביץ' כובש בדקה החמישית, עוד שער אחד שנפסל, עוד הזדמנות של ריינה, פתיחה נהדרת, קצב, אנרגיות, רק שהמשיך כך. עכשיו נלך את הכדור לעבר לזר יובנוביץ', מגיע לריינה, נריגה הסרבית, נירדניצקי ניש. העונה הוא כבר שיחק 5 משחקים בליגה המקומית, אפילו הבקיע נגד ביברס נטחו ב-3-3 של רדניצקי נגד פרטיזן בלגרד. גם נטחו אגב כבש באותו משחק מנקודה הלבנה. מיכל, בדרך כלל שחקן קף, בגלל שהיום אדם אדיה רצה שני שחקנים מהירים למעברים, הוא שם אותו ליד עבד בשפיץ. בכל העונה שעברה שער אחד, העונה הזאת בתחילתה שער אחד. ריינה יצטרכו מספרים יותר גבוהים. בינתיים שיביא גם פה שער אחד, זה בסדר. אם הוא יביא מה שיובנוביץ' של מכבי הביא, הם עשו עסקה טובה. הנה פריצה. פריצה ליובנוביץ'. יובנוביץ' בועט, חלש, ינקו רק עודף את הכדור הזה, חוט בשם, מאבד את זה לדוד זאדה, מכבי תל אביב לוחצת חזק את ריינה. שוב, אופיר דוד זאדה, הנה ההגבהה שלו, זה יכול להיות ה-2-0, זה חייב להיות ה-2-0, וזה יהיה כמעט ה-2-0, אוסקר גלוב, וואו, בטווח. כן, ההגנה של ריינה בפאניקה, עם 3 בלמים, אבל כל פעם בלם אחד יוצא, והופך להיות בור גדול שם, מפספסים כדורים, ועם מכבי תל אביב מרוכזת, זה כבר 2-0, ממש מגיע למצבים קלים, הגנה לא מאורגנת ולא מסודרת, וכמעט גלוך עושה פה את הרסיפתח שלו לעונה הזאת. זה אפילו גרם לזהבי להתעניין בסדר. התקפה ממש חזקה עכשיו של מכבי תל אביב על השער של ריינה. כמו שאמרת, אם היא לא תצא מהר מההלם,
זה יהיה מאוחר מדי. לזר. דוד זאדה שולח את יובנוביץ' שפתח את המשחק הזה מצוין. שוב דוד זאדה. מכבי תל אביב משחקת עם שני חלוצים. וכל הזמן יש שני בלמים של רני שלוקחים אותם. הבעיה שעוד בלם במקום לחפות יוצא החוצה לאחד הקשרים של מכבי תל אביב. ומשאיר אותם שניים על שניים על שטח גדול. ומכבי תל אביב נכנסת כל הזמן מהאמצע לבד. נראית בועטנק יוצא קדימה. ריצ'רד בועטנק, כדור טוב. לאחמד עבד. פתאום זה שלושה מול שלושה. עבד הולך על בעיטה מרחוק. זה לא באמת מאיים על פרץ. מעבר השני כבר ריקן מוביל התקפה של מכבי תל אביב יחד עם אוסקר גלוך. לזר. לזר היה אחד השחקנים הטובים בעידן איביץ' שחקן העונה. וירד כשאיביץ' לא היה כאן. הוא בטוח שמח שאיביץ' חזר לאמן אותו. גם דור פרץ שחזר השבוע למכבי תל אביב, הערב יושב על הספסל. חווה שנתיים מצוינות אצל איביץ'. לפרק האיחוד בין האנשים האלה. לוח לגלאזר, שוב הילד עם הכדור מטייל דרך האמצע, עושה מה שבא לו, מכניס גם את קנדיל להתקפה הזו. קנדיל עושה חזק מדי, כדור רוחב בלתי אפשרי, אבל גלוח מרחף על המגרש. זה טיקי טקה מה שהוא עשה פה עכשיו, פשוט תענוג איך בתוך הצפיפות הזאת הוא משנה כיוון וקצבים כל כך מהר, כל כך זריז, עושה את הדאבל פאסים הקטנים ודוחף לעומק בזמן. אם זה כדור טוב לרוחב של קנדיל, זה גול מפואר. של מכבי תל אביב בהחזקת הכדור. הבעיה היא שריינה יודעת שהיא תחזיק פחות את הכדור, אבל כמעט לא מוצאת את מכבי תל אביב חשופה במעברים. ינקו רוצה להרגיע, כי אנחנו רק בדקה ה-15, ואני בטוח שהוא מרגיש שהוא בדקה ה-70 כבר מבחינת כמות האירועים שהוא היה צריך להתמודד איתה. רוסלן ברסקי, אחרי עונה לא פשוטה בהפועל ירושלים, אמנם הקבוצה לא ירדה ליגה, אבל הוא לא סיפק את הסחורה שציפו ממנו. אבל הוא שחקן טוב שגדל במכבי תל אביב, וינסה לעשות עונה מוצלחת יותר בריינה. מחזיר את זה לברסקי. בואטנק טוען שם מנגיעת יד של אחד משחקנים מכבי תל אביב. פריד אומר לו להמשיך. שוב ברסקי, זה כדור מעניין לבואטנק. בואטנק משתלט יפה, עדיין שם בואטנק, אבל ברגע האחרון ביבן ונחמיאס עוצרים אותו. יש לו כניסות מאוד מעניינות לרחבה. לאח של דרק מוכשר, ראינו אותו גם דוחף כדורים לעומק וגם נעל לעומק. אני חושב שהכדור הזה הלך ליובנוביץ', הוא לקח את הכדור הזה מהתנועה של יובנוביץ', שראה את עצמו כבר עוצר ובועט לשער. סמביניה הוא המוצאב הראשון של המשחק הזה. שנה לעומק, נראה שקנדיל באמת לא היה בנבדל פה במהלך הזה. לא היה. נכנס בגב של אזרואל, כדור רוחב בנגיעה מושלם לפריצה, שעם הפס עושה מזה גול בשלוש נגיעות. ביבן, קנדיל ופריצה.
קל, קל למכבי תל אביב שנהנית פה. ואם ככה ההרכב של המשחק שהוא ברוטציה, אז כנראה שמתפתחת פה מכבי תל אביב שרוצה תארים השנה. בדיוק בשביל זה הביאו כל כך הרבה כוכבים לקבוצה הזו, ומאמן כל כך מצלח, החזירו. ומכבי תל אביב מתפוצצת הערב על המגרש, 2-0, פריצה ויובנוביץ', הצמד חמד, מתחיל מצוין את העונה. פשוטות עוברות על אדמדיה והשחקנים שלו. דקות של הסתגלות אמיתית לליגת העל, להגיע לבלומפילד ולחלום חלומות, ופתאום קצת פחד במה, קצת להבין באמת איפה אתה נמצא, ובזמן הזה מקבלים בראש, וזה לא פשוט, כמו שאמרת. סביני עם הנגיעה, זה יהיה כדור חוץ נוסף לזכותה של מכבי תל אביב. עוד לא 20 דקות וכבר 2-0, והיה יכול להיות גם יותר. גלוך, פריצה עם 15 שערים בעונה שעברה, הבא שער נהדר ביום חמישי, אני מניח שהוא יפתח בהרכב הראשון גם בניס. אם מכבי תל אביב תשחק בניס כמו הערב, היא תחזור עם הכרטיס לקונפרנס ליג, כי ניס קבוצה במשבר. גם היום היא מפסידה בקלרמון, קבוצה קטנה בכדורגל הצרפתי, 1-0, היא נתנה גם שני שחקנים בכרטיסים אדומים, יש לה רק שתי נקודות אחרי שלושה מחזורים בליגה הצרפתית, ומיץ' גולדהר אומר, היה שווה לבקר בבלומפילד השלושה ימים האחרונים, אחרי הרבה זמן שהוא לא היה פה. כן, והשער הראשון כל כך משמעותי שאתה בא לשחק, כשכל הלחץ עליך ואתה נגד יריבה שהיא אנדרדוג מובהק, אז הנה אנחנו רואים מכבי תל אביב, עוד לא 20 דקות עם 5 איומים לשער, 4 למסגרת, מספרים מצוינים לפתיחת משחק, לפתיחת עונה, הערות מבעל הבית. גלוך לפריצה, מה עכשיו הוא יעולה להגנה של ריינס, טיפה פריצה מוכשר, פריד אומר שלא, מוזר. בואטן, נעצר בקלות אצל נחמיאס. לגלאזר, הכדור רץ מרגל לרגל, בדיוק מקסימלי, 20 דקות יוצאות מהכלל של מכבי תל אביב החדשה. ארסקי עם הכדור, יש פנדל אופר, שלפני שנתיים שיחק בסכנין, חצי עונה והיה ממש טוב, אבל מה לעשות שמאז הוא לא שיחק שנה שלמה? חזר לריינה, שם מקווים שהוא יראה את אותם יכולות שהוא יראה בסכנין. ברסקי, איכות בה. בברירה מחזירים אחורה לסמביניה. שם משנה כיוון לניר ברדע, שגדל במוצא מחשדות וחוזר לליגה הישראלית אחרי שנתיים בליגה ההונגרית, שם בקושי שיחק, אבל ניסה את מזלו מעבר לים. שוב סמביניה, עכשיו מקבל. יובנוביץ' מקבל בשפיץ, אבל הוא חייב לקבל עזרה. הצליח איכשהו להוציא הגבעה. עולה בזרואל שם. שחקן הרכש מהפועל חדרה. וההתקפה הזאת של ריינה. בינתיים בכדור חוץ. איזה יופי של כדורגל של מכבי תל אביב. גלוך לפריצה, שוב יובנוביץ', פריצה לא היה מוכן, אבל מיקן מתקן שם,
ומכבי תל אביב תוקפת עם שישה ושבעה שחקנים. גלאזר, ריקן לבד בצד ימין, סבורית, גלוך, סבורית מחזיר לו, גלאזר, בצד ימין נמצא מאור קנדיל שבישל בצורה יוצאת מן הכלל את השער השני. שוב קנדיל. בעונה שעברה בשני משחקי ליגה בלבד. לא רשם אף הופעה בליגה מפברואר. חצי שנה. היום הוא מקבל את ההזדמנות בצד ימין ועושה יופי של עבודה. המשחק מאחורינו, שני שערי יתרון למכבי תל אביב שגדולה על בני ריינה לפחות עד עכשיו בכמה וכמה מספרים. אבל ריינה לא בכל שבוע תפגוש את מכבי תל אביב או את מכבי חיפה או את באר שבע. יש עוד קבוצות שהן בסדר גודל שלה בליגת העל ולא ידאגו מדי. יודעים שנבוא לקחת פה נקודות מחזור ראשון, משחק חוץ בבלומפילד. זו אולי הייתה הזדמנות לתפוס מכבי תל אביב שהראש שלה בניס, אבל לא אצל איביץ', איביץ' אצלו אין הראש, לא בליגה. ומקבל את טעימה מהטופ של ליגת העל, כמו שאמרת, זה לא יהיה הליגה שלה בשוטף, את הנקודות היא תצטרך להביא מול יריבות אחרות. יובנוביץ' בשפיץ, אם הוא לא יקבל עזרה זה לא יהיה שווה הרבה. הוא יישאר של ריינה. פרץ עולה ולוקח בקלות וכבר ממהר לשחרר את הכדור עם היד לגלוב. חגג 18, שש פעמים בהרכב ועלה עוד פעמיים מהספסל בפלייאוף בעונה שעברה, הבקיע שלושה שערים נהדרים, אחד מהם בהופעת הבכורה שלו בליגה נגד מכבי חיפה. הנה הוא שוב עם הכדור, גלוך, השני בפלייאוף, גם בניצחון מנתניה. עכשיו דן גלאזר עם הכדור מנסה וגם מצליח להחזיר לדוד זאדה, אבל חוטבא מתעקש וחוטף. כשמכבי תל אביב מחליטה להניע את הכדור באמת, להשתמש בחלוצים שלה כשחקני קיר, בכנפיים של העולים למעלה, באמת לריינה קשה מאוד לחלץ כדורים. קצב אחר של משחק. איבן, הגנה של מכבי תל אביב מעט מאוד פעמים מוטרדת במחצית הזו. סבורית,
אין נבדל של פריצה, אין נבדל, עכשיו הדגל עולה. מאז שעבר נכנס לעולמנו, עזרי השופט לא ממהרים עם הדגל, למרות שאנחנו רואים כולם שהיה נבדל ברור, הם יחכו לסוף המהלך. סמביניה, חוטבה. נכניס צמוד ליובנוביץ' של ריינה וגם ננצח אותו במאבק הזה. נצליח להעביר כדור טוב ליובנוביץ' ששם את גלוך שם במצב לא רע. כדור מורחק על ידי ברדע. שוב ושוב אחד החלוצים יורד אחורה וגלוך וריקה ושני המגנים נכנסים לעומק וזה פשוט משגע את הגנת ריינה. שלא יודעת מי מקבל את מי בחילופי המקומות האלה. קצת יותר חדות וזה גם 3-0. אז זה מקפיץ פנימה. בריצה, עוד מסירה חכמה שלו. דוויצדה מנסה להגיע. הגנה של ריינה מצליחה להרחיק. עכשיו ברסקי לאבד. בוא נראה מה יעשה אחמד אבד. בשביל יום שריינה תפתיע פה ותעשה את כל הניסים והנפלאות שהחלוצים שלה צריכים לקבל, להיות ביום גדול, כל מתפרצת להפוך לסכנה. ועבד ויובנוביץ' די לבד ולא מרוכזים בדרך כלל בפעולות האלה מרוב קילומטרה שהם עושים בלי כדור. עבד שיחק בשנתיים האחרונות בליגה הלאומית ובואו נראה עכשיו את יובנוביץ' בורח לינקו, ברדע מציל את השוער של ריינה מספיגה שלישית. היציאה של ינקו לא טובה, אבל ינקו רואה שיש כזה בור בין הבלמים שלו, כמעט כל תנועה לעומק. השחקנים של מכבי תל אביב מוצאים את עצמם חצי הזדמנות לגול, אז הוא כבר יוצא ועכשיו הוא פספס את הכדור, ברדע חיפה עליו. רבע שעה לסיום המחצית הראשונה. שוב קנדיל עם הכדור. לאזר, סבורית. יובנוביץ' ופריצה ממשיכים לחכות. מסירות חכמות שמגיעות אליהם היום. כאן בריצה ובו אתם נגיעה האחרונה אנחנו אומר פריד הנה המצב האחרון שבקד טוב של סבורית ואובנוביץ' היתרונות הכי גדולים של סבורית כבלם והיכולת שלו להניע כדור מאחור שם מגיעת יד אבל מקרית וצמודה לגוף זה מה שפריד אומר מגיעת יד של אסגואל לא שווה פנדל אבל מיד מכבי תל אביב זוכה בכדור ולוחצת מחדש איוון יופי של מסירה לריקן ריקן הולך על ביתה לידיים של ינקו מגיעת היד ברחבה, מקרי לחלוטין, צדק השופט. נראה כמה מכבי תל אביב שולטת בכל מה שקורה, לא צריכה לעשות בחצי שעה עבירה אחת, למנוע מריינה מצבים. כל כך שולטת במה שקורה פה. בוטבה
בשלום מה... הניסיון הזה של ריינה. קרה שם לנחמיאס. הכל בסדר. לזר. לגלוך. של מכבי תל אביב נהנים מהחברים שלהם עד עכשיו. אנחנו כמובן מחכים לשמוע מה באמת מצבו של זהבי והאם הוא בסכנה לקראת הגומלין בניס ביום חמישי. אני מניח שאת האינפורמציה הזאת נקבל בהמשך הערב. זהבי מסתכל על המשחק הזה מבחוץ, וכמו שאנחנו מכירים את זהבי, זה אמור להיות משחק שאומר לעצמו זה זמן לעשות צפתח למרוץ מלך השערים. זה באמת מעניין מה קרה שם היום. גלוף. דוד זאדה. שוב גלוף. פאנוביץ' שם מול הצפיפות של ריינה. גלוף. עוד את זה, אבל יובנוביץ' שוב משתלט. אין שריקה לעבירה, פריד מאוד קרוב לאירוע. אז וואל לאבד. אבד משחרר את זה יפה. עכשיו נורטי. הגנאי. עלה עם ריינה מליגה הלאומית לליגת העל. המשיך איתה לעונה שנייה. זהו דולב אז וואל. שפנדל אופר. מחזירים אחורה ליאנקו. קצת יותר מ-10 דקות לסיום המחצית הראשונה. חוטבה. נורטי. נעביר את זה יפה לאבד, אבל אבד לא מדויק ולא בפעם הראשונה הערב. מדויקת, מאוד לא מסוכנת. תחושה של 4-5 דקות שמכבי תל אביב פעם ראשונה מורידה קצת רגל מהגז. קשה 90 דקות באינטנסיביות כל כך גבוהה. באמת היו פה 25 דקות טובות מאוד של הצהובים כחולים. שאיביץ' ייתן גם לשחקנים אחרים במחצית השנייה ליטול חלק הערב במשחק הזה. את מנוחה לשחקנים שהוא מייעד להם הרכב ראשון בניס ביום חמישי. יובנוביץ' בורח, הפעם לא היה נבדל, הפעם לא היה נבדל. יובנוביץ' כמו גדול מניח את זה ברשת. 3-0, יובנוביץ' פותח את העונה הזאת בענק. זה פשוט כל כך קל ויפה לעין, אבל כל כך נאיבי מבחינת ריינה. פריצה יורד אחורה, הבלמים הולכים איתו, חלק מהם, חלק נשארים מאחורי קו ההגנה. שים לב לאן פריצה הולך, לקבל את הכדור, הבלמים יוצאים איתו, ואז יובנוביץ' חותך מאחוריו, קו ההגנה לא מסודר, לא מתואם, וצ'יפ נהדר, אבל זה כל כך פשוט, פריצה מושך שני בלמים, שער קו ההגנה לא יוצא ביחד, אז יובנוביץ' דרך האמצע, כמו שאמרנו קודם, האמצע, התנועות מהאמצע, כל כך קלות, כל כך נעימות למכבי תל אביב, ומסתיימות בשערים קלים ויפים. בזכות השערים האלה הוא הגיע להרכב של נבחרת סרביה בקמפיין האחרון שלה בליגת האומות.
ג'ורג'ה יובנוביץ' עם השלישי של מכבי תל אביב. הוא מסוג השחקנים שהם נכנסים לרחבה, הם הרבה יותר מסוכנים, יעילים ואיכותיים מאשר מחוץ לרחבה. חושב יותר טוב כשהוא בתוך הרחבה. הצ'יפ הזה, תן לו לעשות את זה בחצי המגרש, שיהיה לו קשה. אתה מכניס אותו לרחבה, פתאום זה טבעי לו. שחקן יוצא מן הכלל. יש למכבי תל אביב, אנחנו מהרגע הראשון שהוא נחת בארץ, הבנו את זה. הוא ממשיך להראות לנו את זה גם. עם פתיחת עונת 22-23, מכבי תל אביב 3-0 על פני ריינה, ואם לעולה החדשה החביבה היו חלומות לעשות כאן הפתעה, עכשיו החלומות הם לא לחזור הביתה עם תפוסה מהדהדת שאתה יודע, תצרוב להם בנשמה כמה מחזורים טובים, זה יכול לקרות. כרגע המחצית התחילה בחלום ונראית כמו סיוט. אבל אתה יודע, גם כל אחד משום מקום יכול טיפה לתת לה איזשהו מנייח או משהו, לתת לה קצת אוויר. לא פשוט, ערב, לפחות מחצית ראשונה, לא פשוטה עבור אדמדיה והחבורה שלו. סבורית. מה שיפה לראות במכבי תל אביב זה שגם החלק האחורי, ראינו את פיבן מתחיל שני שערים, גם את הגול הקודם שקנדיל בישל הוא נתן לו את הצ'יפ וגם את הכדור הזה לפריצה, ראינו את צבורי דוחף כדורים לעומק, גם השחקנים האחוריים במכבי תל אביב דוחפים את הכדורים בזמן לעומק, וזה מה שהופך את מכבי תל אביב למסוכנת. עוד עיבוד כדור שם במרכז המגרש של בואטן ריקן, בו אתם מגיע לישון לכדור של קנדיל, שפנדל אופר, אסמואל, לברדע, בו אתם, איך יוצאים מהבוץ הזה, שואלים בבני ריינה, איך מונעים סביבת שערים נוספים, יש עוד מחצית ועוד כמה דקות לשחק כאן. ניסיונות הבקעה, מתוכם שישה הלכו למסגרת. זה בעיקר מעיד עד כמה המצבים היו טובים. ברדע, כדור טוב לעבר יובנוביץ', בואו נראה אותו עכשיו מול נחמיאס. ניסיון ההקרה הזה מסתיים בקרן, גם זה משהו. יובנוביץ' עושה כמיטב יכולתו בהתקפה של בני ריינה, הוא לא מקבל מספיק עזרה. תקו היחידי, מאזן הקרנות. פרסקי עם הקרן. ונגיחה הזאת כמעט נכנסת פנימה, והריבאונד הולך החוצה, הצלה גדולה של פרץ. כמה ריינה הייתה צריכה איזה גול משום מקום שייתן לה קצת אוויר ואמונה. נורטי. נורטי עולה, נהדר, נהדר, לא לדעתי זה היה... זה היה הראשון שנגח, היה סמביניה, נורטי על הריבאונד, דניאל פרץ, כמעט בלתי ניתן להכנעה השנה, הוא פתח את העונה הזאת, מדהים. כן, כן, נורטי עם הביטה האחרונה, כמו שאמרת, דניאל פרץ. באירופה הוא היה כמעט בכל משחק המצטיין במכבי תל אביב. הוא כדור שם של קנדיל, אפשר עכשיו לבואטנג אולי לעשות משהו ברחבה, אבל גלאזר מחלץ את זה ממנו, וגם עכשיו. דן גלאזר, הערב עם סרט הקפטן במכבי תל אביב. עושה עבודה טובה בקישור. מכבי תל אביב פשוט עושה נעת כדור טובה ונכונה. הבלמים דוחפים לעומק בזמן. רואים שההגנה של ריינה לא מתואמת. הופכים את כל המשחק של מכבי תל אביב להרבה הרבה יותר אפקטיבי, יצירתי, נכון. אוסקר גלוך ונבדל. Thank you.
קרסקי עם הכדור. אז רואל עושה דאבל פס עם עבד. שוב אחמד עבד עם הכדור. אני לך שהוא מנסה לראות מ-40 מטר כשהוא לא רואה איפה השאר. אבל זה מה שהוא עשה. אחמד עבד. קבלת החלטות לאורך כל הקריירה שלו. מנע ממנו להגיע לטופ כי את הנתונים יש לו. סבורית רוצה שקנדיל יצטרף להתקפה מצד ימין. ריקן עם הכדור, יובנוביץ' בעונה שעברה היו שני צמדים, אחד מול נוף הגליל ואחד 5-0 מול הפועל תל אביב בדרבי. הערב יהיה לו את השלושער הראשון, יש לו מחצית שלמה לממש את זה. ועוד דקה וחצי, ועוד שתי דקה. הנה ההקפצה שלו פנימה לריקן, ו-4-0 למכבי תל אביב. כזאת מחצית לא ראו בבלומפילד כבר הרבה מאוד זמן. איפה הריקוד של ריקן? את מי הוא מחפש? הוא רוצה לרקוד טנגו עכשיו עם מישהו. שער בחורה לאבי ריקן. העונה, מכבי תל אביב כובשת את הרביעי שלה בדקה האחרונה של המחצית הזאת. איזה בישול ליובנוביץ'. הוא לא רק מבקיען גדול, הוא גם יודע לחלק אסיסטים. האמצע, שערים הגיעו דרך האמצע. כמה קל למכבי תל אביב דרך האמצע. הבלמים לא מסודרים, כל פעם נסחפים אחרי שני החלוצים ומשאירים את קו ההגנה מאחוריהם. ריקן בחוכמה נכנס לשם ומכבי תל אביב עושה תחרות שיפים היום מול השאר. הנה לסקר שלנו היום יש מהו הצ'יפ הכי יפה של מכבי תל אביב. זה גם אקט הסיום של המחצית הזו. נפריד מיד ישרוק לסיום המחצית הראשונה היוצאת מן הכלל הזאת של מכבי תל אביב, 4-0. ניר קפלן היקר, ספר לנו מה מתחדש במכבי תל אביב. לא יותר מדי, ואיביץ' מרוצה מזה. מן הסתם היו מאוד מרוצים ממה שראו במחצית הראשונה. גם העפתי פה מבטים מדי פעם, העביר את רוב המחצית בלמחוק כפיים לשחקנים של ולדן איביץ'. עכשיו שם המשחק הוא באמת לנהל את הרוטציה בצורה קצת יותר חכמה, לכן אנחנו כבר רואים את ג'ורג'ה יובנוביץ' יורד, ברנלי קובס יחליף אותו. אנחנו מן הסתם אמורים לראות עוד חילופים ככל שהמחצית תתקדם, אבל בגדול הדגש להמשיך ככה. תודה קפלן, כן, באופן טבעי זה מה שאיביץ' רוצה מהשחקנים שלו, להמשיך את מה שהם עשו. שלושה שערים היו לברנדלי קובס בעונה הראשונה שלו בישראל. אלה לא מספרים משכנעים, אבל עדיין השאירו אותו במועדון כי יש לו הרבה מאוד יכולות. קודם כל קובס שחקן כישרוני, על זה אין עוררין. העניין הוא שהוא הגיע שריר החשק, ניחק משחק אחד, שניים, נח, לא הסתדר לגמרי עם המאמן. אבל את העונה הזאת הוא התחיל בצורה שהוא רוצה להוכיח לאיביץ', ואיביץ' אהב את זה, נתן לו קרדיט באירופה. נראה אם זה יימשך לתוך הליגה. גם בריינה עושים חילוף. אדר, תספר לנו עליו. כן, אז אשרף רבח ייכנס במקומות של עזרואל. אדמדיה משוחח עם השחקנים בחדר הלבשה ארוכות. הם יוצאים ממש שנייה, ממש לפני כמה דקות, לפני דקה על הדשא. הוא מבקש מהם, הוא אומר להם, לא היינו אגרסיביים, נתנו להם יותר מדי כבוד, אנחנו לא צריכים לספור את מכבי תל אביב. מבקש מהם ללחוץ יותר ולשמור על קו הגנה מתואם יותר. תודה אדר. מכבי תל אביב וריינה פותחות את המחצית השנייה. אשרף רבח בין ה-28 עלה עם ריינה מהליגה הלאומית. בעונה שעברה הוא היה שחקן הרכב שלא פספס אף משחק, פתח בכל 36 המשחקים שבהם הוא שותף. יש לו גם דקות ראשונות בליגת העל העונה הזו, אחרי שכבר לפני כמה שנים היו לו גם במדעי הפועל חדר. אז חילוף אחד בכל קבוצה.
קובה זה מסתכל במקום יובנוביץ' בשביל. נראה אם ריינה בכלל תצליח למזער נזקים. קובה זה מסתכל במקום יובנוביץ' בשביץ לצידו של פריצה, ורבח מעמדת המגן השמאלי בדיוק במקום של הזרועל. אז איגור זלטנוביץ' ממכבי נתניה לא צריך לחשוש מיובנוביץ', הוא יישאר מעליו בטבלת המפקיעים, אבל פריצה לא אמר את המילה האחרונה, ולך תדע מי עוד. בינתיים, דן גלזר לקובס. יובנוביץ' קבע שצמד והוחלף, פריצה וריקה נמשל נפלא, השלימו רביעייה. ללא תנאי מצידה של מכבי תל אביב בערב הראשון של העונה. ריינה כן עושה שינוי טקטי קטן, הוא עתק משחק משמאל, עבד מימין, זה 5-4-1, כבר משחק עם שני חלוצים, הוא רוצה לעבוד את הקישור, שיהיה עזרה גם למגינים, כשהכדור הולך הצידה, ואין זה יעזור. ניר ברדע, הכדור הזה מהרגל של גלוך מגיע לפרץ. של לזר יובנוביץ' הסורדי של בני ריינה. בדיוק לפני 10 שנים מכבי תל אביב כבשה במחצית אחת 4 שערים. הוא יוביל ל-5-0 מול סכנין במשחק שהסתיים ב-5-2, ועכשיו זה הולך לרשת החיצונית, קרן לזכותה של מכבי תל אביב, גלוך יגביע. זה התחיל בדיוק כמו שזה נגמר, ללחץ של מכבי תל אביב על השער של ריינה. דור פרץ, גם לחימום. עונה אחת בליגה האיטלקית, ירידת ליגה עם ונציה, הספיקו לפרץ, הוא החליט לחזור. יובנוביץ' עם הכדור. שהוא נדחף. פרץ גם לא יצא כל כך טוב לכדור הזה, ובמזל לא בועטנג לא הגיע אליו, והנה מנסה קצת יותר, משתדל קצת יותר. מכבי תל אביב פחות אינטנסיבית מאשר פתיחת המשחק, זה גם טבעי. מדברים על יובנוביץ', סבורית, גלזר, אוסקר גלוך, ופריצה, סנפיניה מצליח לעצור אותו. הוא הולך שוב ימינה לנאי קרוטבה, הקפטן של בני ריינה.
קוברסקי. יובנוביץ', אין שם אף אחד איתו. הניסיון הזה מסתיים ולא כלום. יש מהקבוצה שלו ללחוץ יותר גבוה. השאלה אם מכבי תל אביב תצליח להניע כדור ולדחוף לעומק. אם פעם אחת תצליח לעשות את זה, לפני שריינה לוקחת הכדור בלחץ גבוה, הוא יכול לעלות לו בחמישי. ביום ראשון הבא ריינה תשחק נגד הפועל חיפה, זה משחק הבית הראשון שלה. עוצמה ומהירות, בהתאמה אישית לשיער שלך. עפים על דובאי מרקיע, שלושה לילות כולל טיסות, מלון חמישה כוכבים $599 לאדם. כשצופים בטלוויזיית האולד מספר אחת בעולם, כל משחק ניצחון. LG OLED Evo. A unique Haute Couture creation. New DS4 Haute Couture Experience. עכשיו פרידי יעצור את המשחק לטובת טיפול בבלם של מכבי תל אביב. נח לו על הרגל בועטן, נכון. ירד לו את הקרסול. לא נעים. גלאזר, קובס, נכנס במקום יובנוביץ' עם פתיחת המחצית השנייה. שוב יובנוביץ', אשרף רבח נכנס עם הרבה אנרגיות. משהו קצת מנותנם במכבי תל אביב, מבחינת חדות, מבחינת תנועות, בלי כדור. אך טבעי ב-4-0. ברסקי עם הכדור. שכן, לאיביץ' יש ספסל, שאם מישהו מנמנם לשנייה, הוא יכול מהר מאוד להרים פה את הקצב. גם ביירן מינכן הובילה הערב במחצית שלה מול בוחום 4-0, וזה הסתיים ב-7-0, בזכות הליכת גרמניה. אז הנה, איביץ' רואה את הנמנמת הזאת, ומקפיץ טמפו מהספסל. גם את פרפגו יגון וגם את דור פרץ. רק לפני כמה ימים חתם במועדון, וכבר עוד דקה או שתיים יעשה את הופעת הבכורה שלו, אחרי שנת היעדרות. טוב, סבורית שם במקום, ריקן שולח לקובס. הנה קובס פותח מברים ובורח
לרבח שתופס אותו עם היד וגם יקבל על זה צהוב. שהוא מגביר את הקצב, תופס את הצעד, קשה מאוד לשחקנים הישראלים לעצור את קובס. לפעמים הוא מנמנן עם הגב לשער, לא כל כך מדויק, אבל כשהוא פותח את הצעד הראשון, טורבו. עצמתי מאוד. המוצב השני של ריינה, אחרי סמביניה, הוא אשרף רבח שעלה בתחילת המחצית השנייה. הלך טוב של קובס. בואו נראה מה הוא עושה יחד עם גלוך במצב הנייח הזה. קובס ייקח את הכדור, מסובב טוב בשמאל, מרדה מרחיק לקר. שופט רואה שם נבדל. אין קרן. ניר קפלן, כמו שאתה שומע, הקהל הצהוב משולהב לקראת כניסתו של דור פרץ. ספר לנו. כן, בהחלט. אמרנו שאם לא יהיו כאן צרות לא צפויות מבחינתה של מכבי תל אביב, דור פרץ יערוך כאן את הופעת הבכורה המחודשת שלו במכבי תל אביב. אמור להיות בכושר גופני טוב, לפי מה שמספרים במכבי תל אביב. אבל יש חלודה, צריך עוד כמובן תיאום עם החברים לקבוצה, זה ייקח זמן, אבל הנה הצעד הראשון בכיוון. פרפה גיאגון ייכנס גם הוא, מי שאמורים לפנות את מקומם, הם אבי ריקן ודן גלזר. תודה ניר. שזה אומר גם חילוף התקפי, כי גלוך ישחק עם גויאגון שני קשרים לפני דור פרץ. דוד זאדה עכשיו, מרים ראש, מכבי תל אביב, הקהל שלה בעיקר מתעורר עכשיו. שזה יאיר גם את השחקנים. רוצים לראות פה עוד שערים, הקהל של מכבי תל אביב. לוח, נעצר, נורטי, ובואטנג. כדור נהדר לאובנוביץ', הנה ההזדמנות, צריך למסור לרבח, לא מצליח, עוד ניסיון לבואטנג, בואטנג בורח טוב, הנה הגבה לרבח, קצת גבוה מדי. זאת הייתה התקפה היפה ביותר של ריינה היום. יש משהו לבואטנג, יש בו משהו שהוא בונה משחק יצירתי, לא היה חסר הרבה שהוא יעשה מזה משהו. הקרוס אובר האירוני של מאסטר, בתקופה הכי יפה בחיים. צריכים הלוואה לרכב? עד 300 אלף שקלים. מימון ישיר. אז גלזר וריקן מפנים את מקומם לפרפה גויאגון ולדור פרץ, בן ה-27, שחוזר אחרי 572 דקות בסריה A באיטליה. מעט מאוד הוא שיחק שם, והוא החליט שהוא חוזר הביתה אחרי שנה, חוזה מכובד ויפה. קבלת פנים באמת מרגש את כל הקהל פה על הרגליים. דור פרץ, אחד השחקנים האהובים במכבי תל אביב בשנים האחרונות, היה שותף לשלוש אליפויות נפלאות ב-2015, 2019 ו-2020, השתיים האחרונות עם איביץ'. והם מקווים שהאיחוד הזה יחזיר ימים שמחים לבלומפילד. מעניין גם לראות, הוא משחק בתפקיד 6 של גלאזר, מנווט את המשחק מאחורה, ואם הוא יפעיל בזמן את גויאגון ואת גלוך לפניו, מכבי תל אביב יכולה להיות יותר מסוכנת, לעומת מחצית השנייה שהתחילה אותה די בעצלתיים. כן, דיברנו על פרץ, מי שנכנס איתו, הוא פרפה גויאגון בין ה-21, אחרי שנת השאלה נהדרת במכבי נתניה עם 5 שערים, מכבי תל אביב מחליטה שהוא מספיק טוב בשבילה ונותנת לו את הבמה בעונה הזו. גם בריינה עשו חילופים. דואי חילף ומופלח שלטה נכנסו אצל אדם מדיה בריינה. סובנוביץ' וברסקי הם אלה שפינו את מקומם לחילף ולשלטה.
מג'אדה עם הכדור. יודע, כמעט שוגה. יכול להיות גם צהוב. מקבל את הצהוב. לואי חילף שנכנס עכשיו, הוא קשר שהיה שותף לעונה המצוינת של ריינה בעונה שעברה. היה המחליף האולטימטיבי 24 פעמים בעונה שעברה הוא עלה מהספסל, אף פעם הוא לא פתח את ההרכב הראשון חילף. מופלח שלטה שנכנס יחד איתו, הגיעה העונה לריינה מבני סכנין. הנה כדור טוב לסבורית שמנסה משהו מעניין עם העקב. לא ראה כמה הוא לבד בשביל לעצור ולבעוט עם שמאל השער, רצה להוריד לשחקן עם העקב. גובס, לוח, פרץ, עושה עבירה. קובס, לגויגון. גויגון הוא וירטואוז עם הכדור, שחקן שכיף לראות. יש לו כבר צהוב דרך אגב. ברור, זה צריך להיות צהוב שני. זה יהיה צהוב שני. אשרף רבח, המחליף, מסיים את חלקו במשחק. אחרי 17 דקות הוא עלה במחצית השנייה. זה בדיוק מסוג הפעולות שאתה בתור מאמן שואל את עצמך מה הוא רצה לעשות. למה להיכנס לכדור כזה במלוא הכוח, במלוא העוצמה, לאחר בחצי שנייה שיש לך צהוב במרכז המגרש? הנה הרמת רגל הזאת, אתה יודע מה? הוא לא נגע בו. לא היה חייב אולי צהוב שני. בהתחלה זה נראה כאילו פגע בו עם הרגל. זה הצהוב הראשון, עליו אין עוררין, הוא שם את הידיים על קובס, צהוב הגיוני לחלוטין. אבל הצהוב השני, לדעתי, מחמיר, מחמיר. תראה, ברגע הראשון זה היה נראה לנו שהוא פגע בו עם הרגל. ברור, אז זה מה ששפריד חשב. נכון. הוא נפל יחד איתנו. הפעולה הזאת שהוא רץ עם הרגל קדימה. וחמישה שחקנים שרצו לשופט ואמרו לו זה צהוב שני. קל להוציא צהוב שני. לאשרף רבח. אבל אני חושב שריינה מקופחת עם האדום הזה. זה יכול להיות מאוד קריטי עבורה. שוב, אף אחד לא חושב שהיא תשווה ל-4-4, אבל עם 10 שחקנים היא יכולה לקבל עוד 4. יש עוד הרבה זמן עד לסיום המשחק הזה, רק 20 דקות במחצית השנייה. דור פרץ עם הכדור, ריינה עם 10 שחקנים ועם לא מעט עצבים. עכשיו, עבירה נוספת שעושה לואי חילף. גלוך פעם יכול נוספת. לעשות גם עם גלוך שניים על אחד, נכון? לא מעניין אותו עכשיו מה גלוך רוצה, הוא רוצה בעצמו לבד. שוב קובס. משנה צד לדוד זאדה. גויגון. שוב פרפה גויגון. נחזיר לגויגון, קובס, איבן, שוב קובס, ריינה מצופפת, מכבי תל אביב סבלנית, ויש לה עוד קרן אחרי הניסיון הזה של קנדיל. זה נראה כמו משחק כדוריד, שבמכבי תל אביב מניעה מסביב לרחבה מצד לצד, והשאלה מתי תכניס את הכדור. שוולגן
וריינה את העניינים ברחבה. קרן קצרה של מכבי תל אביב, הנה קובס יכול לבעוט מפה, זה מה שהוא עושה, חלש מדי. מצדה, לא עובר. גם גויגון, גם קובס וגם גלוך במגרש יכולים לעשות בכל כך הרבה מקומות, יתרון מספרי, דאבל פאסים, אחד על אחד, בטח שריינה עם חיסרון של שחקן ואיפה. גלוך לגויגון. שניים האלה, איביץ' הכיר רק בסיבוב הזה שלו במועדון, אולי את גויגון הוא כן כבר הכיר, אולי את גלוך הוא שמע כשהוא היה ילד בנוער, בנערים, אבל עכשיו הוא מאמן את שני הכישרונות הגדולים הללו והם יכולים להביא לו הרבה נחת. קובס למסגרת, אבל מכבי תל אביב יש לי תחושה רוצה למצוא את השער החמישי, בטח ביתרון מספרי. הנה גם דן ביטון תכף ייכנס ויצטרף לחגיגה של איביץ' וגם אנדרי ג'רלדש. לוף כפול. אומר שגבי קניקובסקי מקבל את המנוחה, הוא כבר לא ישחק היום. ייתכן ושומרים אותו ליום חמישי נגד ניס. מור פרוע שהוא יפתח, נראה גם הוא נהדר בתחילת העונה הזאת. גם שרן ייני, שהיה טוב מאוד כל המשחקים של מכבי תל אביב עד עכשיו. ייתכן ויחזור להרכב הראשון כבר ביום חמישי. מופלח שלטה, שחקן הרכש של ריינה, אחד משחקני הרכש הרבים שנחתו במועדון. הוא עשה את הדרך הקצרה מסכנין. מקבל את הכדור, נותן אותו לידיים של פרץ. קובס נגיע האחרונה של פרץ. ספורטיקס, ביטוח לילדים שעושים ספורט, גם מתאים וגם נכון. חפשו ספורטיקס בגוגל. למי יש זמן לטפל לכם בהחזרי המס? מ-800 המומחים של דלפיות, הבית של כלכלת המשפחה. פומה פיוטר, נעלי הכדורגל של המחר. פומה. איביץ' מוותר על שחקני ההגנה שלו, קנדיל וסבורית. נהדרים, מכניס במקומם דן ביטון ואנדרי ג'רלדש. שתי הקבוצות עוברות ל-4-3-3, מבטרות על הבלם השלישי. ביטון ישחק בכנף שמאל וקובס מימין שפריצה בחוד. גם אדם אדיה עושה חילוף, יניב פריק נכנס למשחק במקומו של הבלם ברדיה. ריק תהיה בלא מעט קבוצות בשנים האחרונות, הוא גדל במכבי חיפה ובן 27 בריק, השותף לעונה הנפלאה של ריינה בעונה שעברה. הוא מקווה לתקוע יתד בליגת העל אחרי שבשנים האחרונות הוא שיחק בעיקר בלאומית. ריצ'רד בואטנג, פריק, סמביניה, כדור טוב לאבד,
עבד היום מנסה בכל מחיר מרחקים מוגזמים לאיים על השער, לא באמת מאיים על פרץ. שוב, מכבי תל אביב מצד שני עם דן ביטון, עם גלוך, עם גויגון ועם קובס, יש לה הרבה יכולות לעשות פה פעולות טכניות על ההגנה היפה של מאיר עינה, וכרגע היא לא לגמרי מנצלת את זה, אבל יש מספיק שחקנים מבחינת מכבי תל אביב לעשות את זה. קובס יקביע עוד קרן לזכות הצהובים. מסובב לפינה הרחוקה, ינקו נוגע בזה, זאת תהיה קרן נוספת מהצד השני. פעם גלוך יקביע. מה שבלט בתקופת איביץ' הקודמת כאן במכבי תל אביב זה בעיקר העובדה שמכבי תל אביב הייתה קבוצה שקשה מאוד להפקיע מול השערים. בשנתיים שהוא אימן כאן ביחד הקבוצה ספגה 38 שערים בשנתיים, סליחה, 27 שערים בכל העונה שעברה הם ספגו 38 ובשנתיים 27. זה מה שהולך להיות גם העונה? דרך אגב, גם באירופה ספגה את שני השערים נגד אריס אחרי שדן גלאזר הורחק עם 11 שחקנים, גם כשהיא לא נראתה טוב, היו דקות, לא מעט דקות כאלה, היא לא ספגה. הצעפה שם של ביטון. עוד אחד משחקני הרכש של בני ריינה, אולי הבולט מכולם הוא שלומי אזולאי. הוא הגיע אליה מהפועל תל אביב, הוא יחליף עכשיו את אחמד עבד לדקות האחרונות, אם הוא חוטף בוז, זה בעיקר בגלל שועדי הפועל, מכבי רואים בו שחקן הפועל תל אביב. גם עבד היה בהפועל תל אביב. אזולאי חוזר מפציעה ומקבל דקות, אדם עדה יחייב אותו בסיוע העונה פחות, הוא אמור להיות החלוץ המוביל של הקבוצה הזאת. בן 32, שלומי אזולאי. שישה שערים בעונה שעברה בהפועל תל אביב. שיחק כבר בכל המועדונים הקדומים בארץ, חוץ ממכבי תל אביב אולי, באר שבע. הוא היה בביתר, בהפועל, מכבי חיפה. עכשיו הוא בבני ריינה. ולתת מניסיונו ומיכולתו בהפקעת שערים שחקן שיכול לעזור לקבוצה כזו. אוסקר גלוך לדן ביטון. חוטף קובס לנחמיאס,
אז מחזיר נהדר לקובס. בואו נראה את ההתקפה הזו. קובס מרים ראש, מקפיא כדור גדול ופריצה לידיים של ינקו. וגלוך אומר לו, למה לא עזבת לי עם המשחק ראש האדיר שלי? עומד מאחוריו, אבל ברצינות, כדור אדיר של קובס, פריצה. היה יכול וצריך עם משחק הראש שלו לעשות יותר מזה, להכניס יותר עוצמה למגרש. ו-740 צופים הגיעו למשחק החורה של מכבי תל אביב בעונה הזו. על 20,000 מינויים הם מכרו, שעברים 10-11 סגורים. מקווה שהאנשים האלה, המרחיקי קהל, לא יהיו מנת חלקנו בעונה הזו. ג'רלדש. גם מכבי תל אביב כבר התעייפה. גם היא כמו ריינה כבר מחכה. היריבה הבאה שלה. ניסיון של דוואי חילף לעבור. לא יואב את המחצית השנייה של מכבי תל אביב. נכון שהיא מובילה 4-0, אבל יש, הוא רוצה תחרות על ההרכב ורוטציה, ושהשחקנים שנכנסים יגרמו לו להתלבט על ההרכב הראשון, וריינה עוד עם חיסרון של שחקן. אני בטוח שהוא מצפה מהקבוצה שלו ליותר מזה. אולי מגביע נת אדם אדיה, אתה יודע, אם היית שואל אותו אחרי הרחקה, אז הוא היה אומר לך שמחצית כזאת זה בהחלט דבר שהוא מעדיף לעומת האלטרנטיבות שהיו לו אחרי 4-0 במחצית, אחרי הרחקה. אבידזאדה מדויק. תשמע, אנחנו בפני שבוע שיכול להיות גדול גדול הכדורגל שלנו. כן, כן. מכבי חיפה רחוקה 90 דקות מהצ'מפיונס ליג. גם אם זה לא יקרה, היא הבטיחה עונה אירופית. כמובן שהיא רוצה להיות בליגה הגדולה מכולן. בוא נראה את גלוך, בוא נראה את גלוך, ונראה את החמישי של סטיפה פריצה ומכבי תל אביב. מה חשבת, שהם לא יפקיעו בסוף? ועוד איך יפקיעו. סטיפה פריצה מגלגל מקרוב את אחד השערים הקלים בחייו. אוסקר גלוך והעקשנות שלו יחד עם ביטון מביאים לשער החמישי. אין סיכוי לסמביניה עם הזריזות של הרגליים של גלוך. מכל הערבוביה הזאת, גלוך משתלט על הכדור, עושה מה שהוא צריך, מספיק להרים את הראש, לתת רוחב לפריצה, שפעם שנייה כובש מכדור רוחב נהדר, והנה גם גלוך נרשם בסטטיסטיקה היום עם בישול. 2-2 בין פריצה ליובנוביץ'. פריצה מודה למי שסידר לו את השער השני. חיוכים גדולים במכבי תל אביב, במשחק הראשון של העונה. 5-0. ושוב, כשהמחליפים שלך זה גויגון וגלוך על המגרש ודן ביטון וקובס, יש לך כל כך הרבה יכולות טכניות נגד הגנה שהיא גם ככה עייפה, ואם הם מחליטים באמת להגביר קצב ולהרים רמה, זה באמת תלוי לחלוטין במכבי תל אביב. הפעם האחרונה
שהקהל הצהוב כחול ראה חמישייה, הייתה בסוף אפריל בדרבי מול הפועל. 5-0 זה הסתיים שם. אז הם שמרו את כל השערים למחצית השנייה, היום את רובם הם כבשו בראשונה. גם ב-5-0 נגד מכבי תל אביב, יובנוביץ' כבש פעמיים, פריצה כבש אחד, ריקן כבש אחד. ריקן כבש אפילו צמד בדרבי, ההוא, היום אחד. אותם כובשים, היריבה אחרת, התוצאה זהה. מכבי תל אביב 5, נר עיני 0. כמו שאיביץ' ש... השיח שם בין גויגון לקובס, גויגון רצה לקבל את הכדור מול השוער, קובס אומר לו, הוא תפס אותי, רצי. הנה השישי כמעט. נבדל. לא לבחורה הזו, ינקו פילל. בשם נבדל. וכל זה קורה בלי מספר 7, ערן זהבי, שיחכה לפרמיירה שלו בליגה בשבוע הבא. אתה אומר זה 5-0 אחרי הנחת זהבי. ממש כך. ערן זהבי יקווה לשחק מול הפועל חדרה במחזור השני. אגב, הפעם האחרונה שמכבי תל אביב הבקיע שישייה הייתה לפני 6 שנים. מי הייתה היריבה? מכבי חיפה. אבל יום אחרי זה, או 3 ימים אחרי זה, חיפה ניצחה אותם בגמר הגביע. הנה עוד התקפה של הצהובים. ריק מתערב. גויגון שם שסוחט תשואות מהקהל, בעל הבית מבסוט. כן, כי כשהשחקנים הכי טכניים שלך רצים אחרי איבוד כדור ולוחצים, זה האופי שמיץ' גולדהר ואיביץ' רוצים בקבוצה שלהם. דקות אחרונות כאן בבלומפילד. בוא נראה מה לריינה נותר לעשות. בואי חילף מאבד את הכדור הזה, ועכשיו גויגון נזרק אל הדשא על ידי נורטי, שריטה לעבירה נוספת. עד עכשיו 14 שערים במחזור הראשון, ומכבי חיפה ובאר שבע עדיין לא שיחקו. המשחקים שלהם נדחו לשבוע הבא. מכבי תל אביב, שתשחק גם במסגרת האירופית, החליטה שהיא תתמודד עם 2 משחקים בשבוע. היא תיסה לניס אחרי ניצחון מרשים ביותר כאן הערב מול ריינה. כמו שאיביץ' שמע על ההפסד של ניס היום וההתפרקות שלה בליגה הצרפתית, אני בטוח שמסיאם פאב נשמע גם מה מכבי תל אביב עשתה הערב בבלומפילד. יחשוש ממשחק הגומלין. גויגון הכניס כדור לביטון, זה חוזר לגויגון, בועט, ינקו מותח יד ארוכה ועודף. פרפה גויגון עם דקות נהדרות. ככה, אלה דקות אחרונות שהמחליפים רוצים להראות גם מה הם שווים, הרימו קצב, הרימו מילוך אחרי השער החמישי, מנוחת גויגון.
ביטון בצד שמאל של המגרש, לתת שם עם אוסקר גלוך. מכבי תל אביב רוצה להפקיע גם את השישי, פרץ, גויגון, ג'רלדש. פרץ עם הלחץ שלו, אולי הוא יפקיע, מעדיף למסור לביטון, וביטון מאבד. גם ביתרון של 5-0, שלושה שחקנים רצים אל הכדור, לעומת אחד של בני ריינה, מכבי תל אביב, בכל מקום במגרש, עדיפה על היריבה שלה בכמה וכמה מידות. פרמיירה כואבת לריינה, ועדיין... עדיף שזה יהיה שכר הלימוד שלה בבלומפילד, בחוץ. אם היא תדע להפיק לקחים מהערב הזה, זה לא אסון גדול. אם זה ידרדר אותה למקומות לא טובים, זה כבר בעיה אחרת. השאלה הגדולה, איך באמת שם התייחסו להפסד הערב. ג'רלדש. קובס. מחפש בזווית העין את השער. פרץ. אילן יתחיל את זה שוב, עם דוד זאדה. הכדור הזה גבוה מדי, גם עבור פריצה. עושים מועדי ריינה מהקרמירה שלהם, אבל זה יעבור להם עוד יום יומיים, והם בכל זאת מתחילים כאן את ההיסטוריה שלהם בליגה הבכירה בישראל, מועדון שהוקם רק ב-2016, בשלוש השנים האחרונות, זינק שלוש ליגות, שנה אחרי שנה. הגישה אותם עם קבוצה קטלנית, רעבה, שמתכוננת למשימה הכי חשובה שלה ביום חמישי. במכבי תל אביב יודעים, הם רוצים וצריכים עם סגל כזה להיות בזירה האירופית. מה יגידו בניס שהשקיעו מאות מיליוני יורו כדי להיות גם כן במפעל הזה, בקונפרנס לי כמובן. כל התשובות ביום חמישי. מכבי תל אביב נוסעת לשם עם יתרון של שער, אותו הפקיע פריצה ביום חמישי האחרון. לגבי בני ריינה, אני חושב שהיא צריכה להביא חיזוק של שני שחקני התקפה, שהוא תנו לה, צריכה גולרים, צריכה חוץ לשלומי אזולאי גולרים בקבוצה, ולעבוד על התיאום בין הבלמים, ודברים שבטוח אדם אדיה רוצה ויעבוד עליהם כדי שבני ריינה תלחם על חיה בליגה, להישאר בליגה מבחינת הסינדרלה הזאת, זה יהיה ההישג שלה. מהמחזור הבא, התחיל את הליגה האמיתית שלה. כאן יש להם קרן ואולי שער ניחומים. זו המטרה כרגע, משחק הבית הראשון של בני ריינה, ביום ראשון הבא מול הפועל חיפה, שניצחה אתמול 2-0 את הפועל תל אביב. לסיום תיאורטית אפשר לראות גול בגול הזה בזמן שנותר. ויגון ג'רלדש, הנה הכליסה של ג'רלדש לרחבה,
הלוך, האם נראה עוד אחד? זאת תהיה הקרן האחרונה הערב לזכותה של מכבי תל אביב. שניות אחרונות בתוספת הזמן. גם לאוסקר גלוך היו 90 דקות נהדרות. איזה מבחר שחקנים אדיר יש לבלאדן איביץ'. ביטון מקביע בשמאל. הכדור יוצא. רפריד מיד יסיים את הערב הזה. הנה זה קורה. מסתיים לו המשחק הראשון של העונה. מכבי תל אביב מביסה את נריין 5-0. הקאמבק של איביץ' לליגה הישראלית. הוכתר בהצלחה, לפחות במחזור הראשון. ריינה הסימפטית תתאושש מזה, אין לה ברירה אחרת. הערב מכבי תל אביב הייתה גדולה עליה לפחות בחמש מידות. הצגה גדולה של מכבי תל אביב, שגם היא מגיעה יריבה נאיבית ויריבה שאולי עוד לא מוכנה לליגה, באה ועשתה את שלה ונתנה אותו פה אמירה עם הרכב שעל הנייר היה הרכב של רוטציה, מחצית ראשונה מופלאה שלה איכותית. מבחינת ריינה היא תקווה להיות סימפטית ופחות נאיבית. היום היא קיבלה שיעור מאחת המועמדות לתואר השנה. מהשבוע הבא היא תתחיל להילחם בקרבות תחתית, קרבות אמצע, ושם נראה את היכולת האמיתית שלה להתמודד בליגה. מכבי תל אביב נוסעת לניס מאוד מאוד בטוחה בעצמה ובמאמינה אחרי המשחק הזה. צמדים של פריצה ויובנוביץ' ועוד שער אחד נפלא של ריקן, הם המפקיעים בחמישייה הנהדרת הזאת של מכבי תל אביב.